התחושות היו מאוד מאוד קשות כי בסוף אני מסתכל על עצמי, אני אומר לעצמי, אוקיי, בחרתי לעבוד במקום שבחרתי לעבוד בו, זה בא על חשבון זה, ופשוט בראש היו לי המון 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 רגשות חרטה שמלכתחילה הגעתי לאפריקה ולא נשארתי בארץ, למרות שלא יכלנו לחזות את התאריך המדויק שזה יקרה, אבל פתאום אני שומע שאלי נהרג ובלקי נהרג ונגרי נהרג ואין רובינשטיין ו... כל השמות האלה פתאום עולים וכל כמה דקות מתווסף עוד שם וזה פשוט הייתה הרגשה נוראית, אני נרגשתי כל כך רע עם עצמי שלא הייתי שם כדי לעזור ולא הייתי שם כדי לתמוך ול ולתת את הכתף ולהגיע ובאמת להיות איתם ולהילחם איתם, אז התחושות היו באמת מאוד קשות, תחושות בעיקר של חרטה ופחד, פחד כי בסוף מגיע אליי שהם ו...משפחה שלי מכירה את רוב השמות באמת של החברים שלי שנהרגו, ועכשיו אימא שלי עולה מולי בשיחה, והיא שואלת אותי, עמרי, בלקין נהרג, ו ואני צריך להיות הבן אדם שאומר לה, כן, נהרג. ו ו...זה היה זה היה מאוד קשה, זה היה מאוד קשה, גם בשבילי, כאילו, גם עם הכאב שאני חוויתי באותו רגע, וגם... פתאום לשמוע את אימא שלי מהצד השני בוכה ולא מאמינה למה שאני מספר לה. זה היה הרגע שהיה לי הכי קשה במלחמה. הכי קשה. המשכתי אחרי זה, הגעתי לארץ כמובן, כמה ימים אחרי זה היו בלגנים עם הטיסות והתבטלו המון טיסות ונתקענו באתיופיה, אבל הגעתי והתגייסתי כבר, הגעתי והייתי בהלוויות של החברים. הרגע הכי קשה, כן, הרגע הכי קשה בהלוויות, בא, בא, שמתאים לך הרבה חברים, זה לבחור אם ללכת להלוויה של המפקד יחידה שלך או ללכת להלוויה של החבר שלך, ee, כי הם היו בו זמנית, לא היה יותר מדי זמן אה, להלוויות.